גבירותיי ורבותיי, הקרפיון 3 יצא מהמוסך עם מנוע חדש וגדול יותר, מרקורי, 40 כוח סוס, 2 פעימות. זה ידחוף את הקרפיון 3, סירה באורך 4 מטר נקודה 30 סנטימטר, נראית מצוין, הגה, פיש פנדר, הכל מוכן כבר בתוכה. חודשיים לא נגענו בה, יותר מוסך, החליפו למנוע, החליפו למנוע קרבורטורים. אל תשאלו, אבל עכשיו אנחנו הולכים לבדוק אותה בים, לעשות לה מין טסט כזה, לראות שהכל עובד, שהכל נוסע, שהכל בסדר. האוטו שלי פה, כל הציוד בפנים, תכף יוטי יגיע, תדלקנו אותה, ארגנו אותה, וזהו, רק ניסע למרינה, נוריד אותה במרינה, נביא ציוד כמובן, ספירגנים, חליפות, חכות, נעדכן בהמשך. זהו, הגענו למרינה, יכולים לארגן את הסירה. הכל בתוכו, רובים, סנפירים, חליפות, עניינים. אנחנו הגענו לספוט שלנו, הסירה עובדת, הכל טוב, הגענו לספוט. עכשיו אנחנו מסדרים את הסירה, מסדרים את העוגן, נראה, נקפוץ למים, נראה איך מעביז, מה הרעות, ואם יהיה טוב נתחיל לצוד דגים. תכף ניכנס למים, מתחמם קצת, ניכנס למים, כרגע מכחישים. זהו, עזרנו אומץ וחוסרים חליפות. איזה קור! קר, כן, אנחנו בשיא החורף, יולי, אכלנו את יולי, שיא החורף. בישראל שיא הקיץ, פה שיא החורף, אנחנו בחצי כדור הדרומי. וקר נורא, עולים על חליפות וניכנס למים. ושאולי עוד יותר קר במים. מים 20 מעלות, אנחנו סתם פונקים בתכלס, כי יום שהוא, תראו, כאילו עכשיו נעים לי ממש, יום שמשי, 24 מעלות בחוץ. סתם פונקים, אנחנו רגילים לחום, כי אין פה באמת חורף, אז אנחנו פחות מ-27 מעלות, קר לנו. ונכנסים למים. עכשיו חם ונעים לי. עכשיו חם ונעים, הרובים מוכנים. אני אשים את הגופרו על המסכה שלי. תראו את המים. לא הכי טוב, אבל בסדר. זה מה שיש, עם זה ננצח. יאללה, נעדכן מתוך המים.
צד אחד נחש, צד אחד מדוזה. יהיה. טראוט. לא, לא כזה. ג'ק? איך הוא בא אליך? זה ג'ק? אסקה! כן? הייתי בטח זה לא נראים לו, פתאום בא אליך, אחי, אז היה. טוב, אני מחכה לך פה. טוב, אחרי סשן קצר ומאוד טוב, היינו במים איזה רבע שעה, חצי שעה. תפסנו, השתי דקות הראשונות תפסתי אחלה טראוט. אחלה קורל טראוט. אחד הדגים הטעימים. יוטי, איכשהו נכנס למים. מנגרוב ג'ק. עשה שיחת ניסיון, הוא עם סנפיר אחד, עכשיו הוא בדיוק הולך להביא את הסנפיר השני שהוא שכח. צלל, מנגרוב ג'ק. ולקראת הסוף. איי. המנגרוב ג'ק. דפק לי. טסקי. גם יפה. יש לנו כבר 3 דגים. זמן קצר. נעדכן בהמשך. All good איתך, בל? She's working? Yeah. She runs? Is she quick? Yeah. And we got הסנפיר. fish? Yeah. Look. Ma. Razi got a trouty. Trout and Tusky. And I got a mango. Well, I did one dive to check. Yeah. Wow, guys! Well, I did My one. turn. I did one dive to check Good if stuff. I can dive with one fin. Then? It was really hard, and the one dive I did, I managed to get to the floor in the end, and Yeah. then a mangrove jack came in front of me. זהו, הגענו לספוט שוב. ניתן פה עוד סשן. פעל עם ולרי, גם תיכנס איתנו. נכון, ולרי? I want coral trout. Already have. I תתפוס. will kill. כן, ניכנס, נראה מה יהיה. נתפוס עוד כמה דגים. אולי ספניש, מקרל? אני רוצה דג. אחלה טראוט, יוטי. אתה יכול לטעון לבל את הרובה? כן. בל, stay with Razi. בל. take יוטי. יוטי, עלית, אתה שומע?
עלית סנטימטרים האלה, לא ראית אפילו. די עם הנחשים האלה. רודף אחריי. סמק שעות. זה אחד החיות הארסיות בעולם. זוז. סמק. לא עוזב אותי. מה זה? אני גמור. הקטע הזוי עם הנחש, ועם כל השלוש שנים שאני פה לא קרה לי דבר כזה בחיים. זה כן ידוע שהם מאוד סקרנים הנחשים האלה, והם כן באים וזה, אבל ככה שנחש רודף אחריי 100 מטר לא קרה לי בחיים. זה גם נחשים סופר ארסיים בקלות, כאילו הקשה אחת מהם ונגמר הסיפור, אבל הם לא אגרסיביים, ואני לא אומר שהוא בא להקיש אותי, כנראה הוא לא בא להקיש אותי, אבל פשוט ממש נלחצתי מזה. כנראה הוא נמשך לסנפירים שלי, בגלל שהסנפירים שלי בצבע כזה שהם מחזירי אור עם המים והכל, הוא כנראה נמשך מאוד לסנפיר שלי, אבל זה היה מאוד יוצא דופן. לא קורה דברים כאלה. פחד אלוהים. פשוט לא עזב אותי. עד שהגעתי לסירה, אפילו עליתי על הסירה, הוא לא עזב אותי. אז היה. מה? למה נכנסת? אני לא יודע. לא, למה צללת? לראות מה קורה שם. אבל הנה, הוא פה, הוא פה. הוא כאן. הוא פה. פה, על האלמוג שולחן. לא, הוא כאן. אוי, אנחנו אחרי הסיישן. רז, נכון זה היה יותר טוב מקודם, הוויז? Yeah. I'm telling you, baby, I swear, I think you have a genius. מלא דגים. I swear to you. אחלה ויז. יוטי תפס עוד גורל טראוט גדול. ניסינו לתת לבל גם לראות בדג. מה אתם צוחקים עליי? רצינו שוול תראה בדג, אבל היא לא החטיאה. היא החטיאה, לא נורא, פעם באה. וזהו, אנחנו נעבור לעוד ספוט אחד. נראה מה קורה שם. אנחנו רוצים לתפוס מקי, מקרל.
פלמידות קצת. Really, last year you took 3 shots. ואם לא נמצא, נחזור, אני עוד עובד היום בערב. תראו איזה יופי, המים. הרוח נרגעה, מים צלולים. אני תפס, תראה פה, תראה. הקטן שלי. רז, יוטי. Val nothing! Empty! Nada! כלום! עכשיו זה כל הדג הזה, אפשר לתפוס אותו אחד לכל אחד. תראה להם מה עוד תפסנו. הנה יוטי, המנגרוב ג'ק של יוטי, הטסקי שאני תפסתי. ובל? נאסינג! כלום! עכשיו קורל טראוט אפשר לתפוס רק טראוט אחד לכל בן אדם. אז אני ויוטי כבר תפסנו ורצינו שוואל תתפוס. לא נורא, פעם באה נעבור לעוד ספוט, אולי נראה שם קרלים. שם. זהו, עברנו ספוט אחר. עשינו טרולינג עד לפה, לא נתפס. לא יודע אם להיכנס למים שוב או לא. בכל מקרה יש לנו פה עוד, אני יודע, רבע שעה, ואני צריך ללכת, אני עוד עובד. עוד איזה שעתיים אני עובד. אז גם ככה לא יהיה פה הרבה זמן. בואו נראה אם יוטי ובל יתפסו משהו. תראו את הים, איזה יופי. איזה גלאסי. האם סוף סוף היא תצליח להוציא דג ותשבור את המחסום הפסיכולוגי שלה, או שהיא עדיין תפחד לראות ברובה אבל צוללת שניות ארוכות. האם היא תביא? יוטי שוחה לכיוונה אבל הרבה זמן מתחת למים והיא חוזרת בידיים ריקות. כנראה שוואל היום לא תביא דג. This motherfuckers, all of them. ריקות. איזה קוד שמן. שיש קבב. דווקא לה את זה בתוך הפה. וואי, לי איך. הכי חשוב זה חלונות. אבל זהר לא בחשמל. זהו, אחרי יום מדהים של דייג, עושים את הסירה, מפנקים אותה. עושים שטיפת מנוע. שינננו. יש לנו דג קורל טראוט. אנחנו נותנים לו פנס מאחורי הזים. לכיוון הראש. עד שמגיעים לעמוד השדרה. ואז תוקעים פה את הסכין. ועם הסכין מלטפים את עמוד השדרה שלו. ממש צריך להרגיש את העצמות. ומגיעים לזנב עם פנס. יופ. וללטף עם העצם. לשבור את העצם. מכאן רואים את הכלוב צלעות הזה. זה כלוב צלעות, לפעמים יהיה קשה לחתוך אותו. פשוט פילה קורל טראוט. איזה בשר לבן, יפה, טעים. פצצה שקל להכין בבית ויוצא בגז. אז מה שאנחנו צריכים זה כמובן דג
אורז, שום קטוש או לא קטוש, קצת לימון, אם היה לי לימון הייתי מביא לימון, אבל אין לי, אז יש את החרא הזה. סויה ושמן סומסום וחמאה וקערה. וזהו, זה מה שאנחנו צריכים. נתחיל ברוטב, צריך להשרות את הדג, נעשה לו רוטב כזה, אז אני שם סויה, אל ביישו, נשים הכל גורם, נשים הכל קצת רוטב סומסום, וויפ, לא הרבה, לימון, אני אוהב המון לימון, אני שם הרבה, קצת שום קטוש ומרבב. אני יכול כבר לשים את הדג בתוכו, משרה אותו ברוטב רבע שעה, חצי שעה, כמה שיותר יותר טוב. טק. ולוקח את החמאה, אני יודע כמה שמתי פה, 50 גרם, וזורק למיקרוגל. ממיסים את החמאה, צ'קו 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 צ'קו, ויפ, הכל לתוכו. לא מבזבז אף טיפה של חמאה. וזהו, עכשיו אפשר לעבור לאורז. את זה אנחנו מניחים בצד, שנוח. עכשיו אנחנו עוברים לאורז. זהו, רחבת רותחת. נחתים את זה להתבשל לא הרבה זמן, לא רוצה שהדג יתייבש. בגלל זה אני גם, אם הדג עבה, אם הדג שמן, אני חותך אותו לחצי, ואז הוא מתבשל יותר טוב. כשהדג שמן, הוא מתבשל בקצה, ובאמצע עדיין נשאר יותר מדי חי. זהו, אחרי 3 דקות כל כיוון, מוכן. תראו את זה, אוי אוי אוי. זהו, אני אשים יש. איזה טעים זה. אתם חייבים לנסות. זהו, אנחנו ניפגש בפרק הבא.